שלום, כאן דני בן יצחק. טדי, שים לב, נתון ריבוע ABCD שאורך צלעו 10 סנטימטרים. אז אנחנו יודעים שכל צלע כאן בריבוע 10 סנטימטרים. אפשר לכתוב כבר. E היא נקודה כלשהי מחוץ לריבוע, נקודה זו, כך שהמשולש DEC הוא שווה שוקיים, ונתון לי ש-ED שווה ל-EC. אוקיי, שוקי המשולש חותכים את הצלע AB בנקודות M ו-N. יש לנו כאן את M וכאן את N. בצד מה צריך להיות אורך הקטע AM? AM כאן, סמן אותו ב-X. כדי שהסכום של שטחי המשולשים EMN, משולש שיש לנו פה למעלה, AMD, AMD הוא הישר זווית פה בצד שמאל, ו-BNC, ישר זווית בצד ימין, יהיה מינימלי. אוקיי, אז קודם כל מה שאני שם לב זה שמטעמי סימטריה גם NB יהיה שווה ל-X, למעשה שני המשולשים AMD ו-BNC הם משולשים חופפים, בואו נכתוב זאת, משולש AMD חופף למשולש BNC. אוקיי? יש כאן למעשה צלע שווה, הזווית הזאת שווה לזו, ואם היינו רוצים ממש לחפוף, אז היה ניתן לומר ש... או להוכיח שהזווית הזאת שווה לזו, וזו שווה לזו, זוויות בסיס שוות, אנחנו נצטרך גם ככה לטעון זאת. נניח זאת אלפא ואלפא, אלה המתאימות, אז אלפא ואלפא, ואז אלה קודקודיות, אלפא ואלפא, ופה 90 פחות אלפא. יש כמה שיטות להוכיח שהמשולשים חופפים, אוקיי? והכי פשוט זה, למשל, על פי זווית צלע זווית, ואני לא אכנס כאן להוכחה, נראה לי שגם מספיק לכתוב זאת כך מטעמי סימטריה. אוקיי, מה שחשוב לי זה שמכאן אני אטען ש-AM שווה ל-BN, ואת שניהם אני אסמן ב-X. סימון, צלעות מתאימות במשולשים חופפים. אוקיי? ואז מכאן אני בעצם יכול לטעון ש-MN שווה ל-10 פחות 2X. נכתוב כאן הפרש קטעים. אז זו ההתחלה שלי. עכשיו מה שאני צריך בהמשך זה איכשהו להביע את הגובה של משולש EMN. אני יכול לנמק קודם כל שזה גם כן משולש שווה שוקיים. אז אני אכתוב שזווית EMN שווה לזווית EDC, שתיהן אלפא, אלה זוויות מתאימות בין ישרים מקבילים. ובאופן דומה זווית ENM שווה לזווית ECD, אותו נימוק, זוויות מתאימות בין ישרים מקבילים. כמובן, המשך המשפט זה שוות זו לזו, מי שרוצה שיכתוב. עכשיו, שים לב, לא כתבתי כאן מיידית אלפא, כי אני צריך לנמק שזווית EDC שווה לזווית ECD. אמרתי את זה בעל פה, הייתי צריך אולי לכתוב זאת לפני, ואז היה מסתדר יותר טוב. אלה זוויות בסיס שוות.
במשולש שווה שוקיים. אוקיי, אז בסך הכל אני יודע שגם הזווית EMN שווה לזווית, נכתוב מכאן נובע, שהזווית EMN שווה לזווית ENM, ושתיהן שוות לאלפא. זה כלל המעבר. קצת ארוך, אבל אתה רואה לפחות את החלק הזה כן תיעדתי. אפשר לכתוב שמשלושת אלה נבע זה. אוקיי? אז בעצם מה שאנחנו עכשיו גם מזהים זה שיש לנו דמיון בין שני המשולשים. משולש EMN דומה ל-EDC, ואני אכתוב זאת. מכאן נובע. משולש EMN דומה למשולש EDC. על פי משפט דמיון, זווית זווית. אוקיי? מבחינה טכנית, מי שהיה רוצה יכול גם לקחת זווית משותפת. יש כמה שיטות להוכיח גם את החפיפה, גם את הדמיון כאן. עכשיו, למה אני עושה את הדמיון? כי בעצם אני יודע שיחס הגבהים של משולשים דומים שווה ליחס הדמיון. אוקיי? אז יש לנו את הקטע כאן, את זה אולי אני אסמן באות F. אוקיי? ואז נכתוב ש EF הוא יהיה הגובה, ואז כאן יהיה G. נכתוב E, G, גובה ל-DC במשולש EDC. בניית עזר. בנוסף אני אכתוב, סימנתי ב-F את נקודת החיתוך עם AB. ב-F את נקודת החיתוך של EG עם AB. ואז הכל כאן מתועד כמו שצריך. אוקיי? עכשיו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-MN חלקי DC זה יחס הדמיון. MN חלקי DC, שים לב, הזוג האחרון, הזוג הזה, חלקי הזוג הזה, שווה ל-EF חלקי EG. אני כותב יחס הגבהים של משולשים דומים שווה ליחס הדמיון של המשולשים. אוקיי? ואז מה שאני יודע זה שמכאן אני יכול איכשהו להביע את הגובה הזה, את EF. EF שווה למשהו. אני עושה, אני אכתוב הצבה וחילוץ EF. אז קודם כל MN. MN, הבנו אותו קודם, זה 10 פחות 2X. חלקי DC שזה 10 שווה ל-EF שאותו אנחנו מחפשים חלקי הגובה, ואם תשימו לב הגובה הוא למעשה
EF ועוד 10. עכשיו את ה-EF אפשר לסמן ב-H נניח, ואז יהיה לנו קצת יותר נוח, כי זה יהיה H חלקי H ועוד 10. אוקיי, צריך לחלץ מכאן את ה-H, קצת עבודה. מה אני עושה? כפל באלכסון, אני אקבל ש-10H שווה ל-10 פחות 2X, כפול H ועוד 10. אוקיי? נפתח סוגריים, יש לי 10H שווה ל-10 כפול H, 10H, 10 כפול 10, 100, מינוס 2x כפול h זה יהיה 2hx, ומינוס 2x כפול 10 זה מינוס 20x. כל מה שקשור ל-h אני אעביר עכשיו לאגף שמאל, אלה מתבטלים, ואת זה אני גם מעביר. אוקיי? אז מה שאני מקבל כאן זה 2hx שווה ל-100 פחות 20x. ואז אני אחלק פה בשני x, בהנחה שזה כמובן שונה מ-0. אז אני מקבל פה את h שווה ל, שים לב ש-100 חלקי 2 זה 50, ואז חלקי x אז יהיה 50 חלקי x, ו-20 חלקי 2 זה 10, ויש לנו x חלקי x אז זה מינוס 10. אפשר לכתוב את כל זה חלקי 2 x בקו שבר, אבל אני כרגע מעדיף לכתוב זאת כך. אוקיי, אז כאן אני אכתוב שזה 50 חלקי x פחות 10. אז את זה אני אשמור. עכשיו מילה, אתם יכולים לעזר בטריגונומטריה לפעמים כאן, אבל כרגע מתוך ניסיון עם תלמידים אני יודע שהם מעדיפים לעבוד עם הנדסה, וזה מה שכתבתי כאן. אוקיי? תשימו לב, אני יכול בעצם להביע את כל EG, אוקיי? בדרכים נוספות, ושימו לב שיש לנו כאן גם את המשולשים ENF ו-BNC שהם דומים, לא בהכרח הקפדתי על סדר הקודקודים, אבל תסתכל על השני משולשים הללו, גם כן היה אפשר מיד למצוא את EF, אולי זה היה אפילו יותר קל, אוקיי? הלאה. אוקיי, אז עברתי דף. בואו נתחיל לטפל בפונקציית מטרה שלנו. נכתוב S של X שווה. אז יש לנו את EMN, זה השטח הזה, זה אמרנו 10 פחות 2X, אני אכתוב אולי קודם כל MN כפול EF חלקי 2, ועוד, בעצם שני המשולשים האלה חופפים, אז אני אכתוב כפול 2 כפול AM כפול AD חלקי 2. 2 ו-2 הזה כבר מצטמצם, כך. אז בואו נראה, יש לנו MN, שזה 10 פחות 2X, כפול EF, שאמרנו זה 50 חלקי X פחות 10, בדקתי רגע, וכל זה חלקי 2. ועוד, AM זה X, כפול AD זה 10. עכשיו שימו לב, כשיש לי כאן חלקי 2, אני מעדיף לחלק ב-2 או את הזוג הזה או את הזוג הזה, כל אחד משהו מעדיף, חבל להשאיר אותו. אז זה יוצא לי 10 פחות 2x חלקי 2 זה 5 פחות x, ואת הזוג הזה אני פשוט אעתיק, 50 חלקי x פחות 10, ועוד 10x. נפשט זאת. אז 5 כפול 50 חלקי x זה 250 חלקי x, 5 כפול מינוס 10 זה מינוס 50, כאן שים לב, מינוס, אז אני אכתוב מינוס, x כפול 50 חלקי x, זה יוצא לי 50,
אוקיי? ולבסוף יש לנו את מינוס x כפול מינוס 10, זה פלוס 10x, ואז עוד פלוס 10x. במצב הזה קיבלנו עכשיו פונקציה שיהיה נוח מאוד לעבוד עם הפונקציה הזו. אז זה 250 חלקי x, ועוד 20x, כאן שכחתי איזה x, ועוד 20x, מינוס 100. אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים מינימום. אז בנקודת הקיצון כאן, נכתוב בנקודת הקיצון של s של x, הנגזרת מתאפסת. לכן, אגזור את הפונקציה, ואשווה את הנגזרת לאפס. אוקיי? S tag של x שווה ל... הנגזרת של 250 חלקי x, מי שזוכר בעל פה, 1 חלקי x, הנגזרת זה מינוס 1 חלקי x בריבוע, וכאן זה יהיה מינוס 250 חלקי x בריבוע. כדאי שתזכרו, זה משהו שגם בשלוש יחידות אמורים לדעת. הנגזרת של 20x זה 20, והנגזרת של מינוס 100 זה פשוט 0, אז אני לא כותב. את זה אני משווה כעת ל-0 ופותר. אוקיי? אז אפשר לכפול ב-x בריבוע, ששונה מ-0, ופה בעצם אנחנו כופלים ב-1 וכאן ב-x בריבוע, וב-0 אני לא כופל. אז זה יהיה מינוס 250 ועוד 20x בריבוע שווה ל-0. יש לי כאן משוואה חסרת b. המקדם של x הוא 0 בעצם, אז נעביר את ה-250 על ידי הוספת 250 לשני עקפי המשוואה, ונקבל ש-20x בריבוע שווה ל-250. נחלק כאן במקדם של x בריבוע שהוא 20, ונקבל ש-x בריבוע שווה ל-12.5. כאן אני פשוט אוציא שורש, מוציא רק את השורש החיובי, כי x גדול מ-0, ואני אקבל ש-x שווה לשורש של 12.5. אוקיי? את זה כמובן אפשר לחשב במחשבון, ואפשר גם להשאיר זאת כך. זה בעצם ה-AM שלי. אני לא מסיים כאן, אני צריך להוכיח שמדובר במינימום. עכשיו, מה שאפשר לעשות זה או להציב ערכים בפונקציה S של X, זה אומר מספר לפני X, מספר אחרי X ואת X, ולהראות שכאן זה ה-Y הגדול ביותר, ואפשר להציב בנגזרת. אז אני אציב בנגזרת, אני אכתוב אציב ערכים, בסביבת, רגע, הערך הנעל ב-S tag של X, ואקבע את סוג הקיצון. אוקיי? שימו לב שזה גדול משורש של 9, שורש של 9 זה 3. אוקיי, אז S tag של 3, וזה קטן משורש של 16, אז אני אציב את 4 גם. כשאני מציב 3, אני מקבל מינוס 250 חלקי 3 בריבוע, ועוד 20, תכף נראה כמה זה, וכאן מינוס 250 חלקי 4 בריבוע, ועוד 20. אוקיי, אז מינוס 250 חלקי 3 בריבוע, אני אחלק כאן ב-9 ועוד 20. זה נותן לי מינוס 70 חלקי 9, כלומר קיבלתי כאן ערך שלילי.
קטן מ-0 וזה גורר שזה ירידה. וכאן נחלק עכשיו ב-16, נשנה את זה, 35 חלקי 8. אז זה ערך גדול מ-0. וזה גורר עלייה. אז אם יש לנו כאן ציר, ופה קיבלנו שורש של 12.5, אז יש לי מעבר מירידה לעלייה, ופה כמובן יש איפשהו 0 מסמן, וזה מינימום. לכן מדובר במינימום, בערך מינימלי. אוקיי? אז זו התשובה שלנו. מי שרוצה לכתוב כמה זה בעשרוני, אז הוא יכול לכתוב שורש של 12.5. זה בערך 3.536. אוקיי? אז ודאו שהכל ברור. טדי גם, אני אשמח לקבל תגובה אם הכל ברור, ושיהיה בהצלחה בהמשך.